אוקיי, זאת ההזדמנות שלי להראות לכם את האולם שלנו. כמו שאתם רואים, יש לנו פה משטח אולימפי. זה החלק הקדמי של האולם, יש לנו פה את האזור של הקורות. לא יודעת אם ממש רואים את זה. יש קצת שמש וקצת בלגן, כי אנחנו לפני אימון. מקבילים. טרמפולינה אולימפית, יש פה בור אחד. עוד מקבילים, זה הבור הגדול יותר. יש לנו פה שני סוגים של מתח ופס קרקע שמתחבר. בואו נמשיך לצד השני. בקרוב יהיה פה דגל ישראל, אני עובדת על זה. פה זה החדר בלט שלנו, כמו שאתם רואים, יש ברים, מראות, הכל מסודר. ממשיכים לחלק השני של האולם. אוקיי, פה יש עוד משטח אולימפי, חלק קטן של סוסי סמוכות. פה, אתם לא כך רואים, אבל יש פה 3 סוגים של טבעות בגבהים שונים. זה הקרקע שלנו. פה יש עוד אזור שלם של קורות. סט שלם נוסף של מקבילים מדורגים. 2. וערימות של מתח, אני לא יודעת אם רואים את זה מהצד הזה, אבל יש פה המון אפשרויות של מתח. טרמפולינה ארוכה, ויש פה סוסי סמוכות באמצע. ומקבילים של בנים, וזהו בערך.